סנשן, ודיברת על פרקטיקה, כאילו מי שהקשיב לשיעורים והתקדם עם הפרקטיקה, אז איך כל אחד ואחד מאיתנו יכול לדעת עד כמה הוא באמת מיישם את הפרקטיקה? יש איזה משהו שאנחנו יכולים לבדוק עם עצמנו? טוב, אז אני מדברת שטויות. לא, את לא מדברת שטויות, ממש לא. קודם כל, יכולת ההבנה שלכם, את השפה שלנו, כבר מראה על התקדמות מסוימת. העניין הוא כמה אתם מפיקים, כמה אתם מיישמים ביום יום שלכם. כי יש מכם שבוא נאמר, אם אתם כעסתם אחרי 17 שניות, זה לא, הלימודים שלנו לא באו לידי יישום. זה עבר לכם פה. הבנתם אתם הבנתם מה אנחנו אמרנו? אבל זה לא חלחל כן, באנטנה. זה לא יושב. לא יושב. האנטנה לא כולה פיקס. היא עדיין מזפזפת. אני לומד מזה, אני לומד מזה. כל פעם מה שמתאים לי, ככה זה משחק. לא יושב פיקס. לכן אתם מתעצבנים אחרי 17 שניות. לכן אתם בוחרים לכעוס אחרי 17 שניות. לכן אתם בוחרים לא לחצות את הקו, את הגבול. אתם בוחרים בעיניים פקוחות לא לעבור את הגבול. כי האנטנה לא מקוילת. לא מקוילת, לא מקוילת. היא לא מקוילת, אז אתם בוחרים במה שנוח לכם. קל לכם, בא לכם. תודה.